¿Es de qué? Aquí vaya daim, Nili regate ya daim, Nili, listo. Me la quita ni zippor, la quita ni lo sé, la quita ni zippor. Acepta un metro ni lo sé. Bravo, Azafti, ya te falo la fin de su tara. Bien, vaya. Birkaim, רגיל, תקפלי, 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 נוח, את יושבת נוח? כן. יפה. נכון מאוד. תני את הברך, תני את הברך. תחזיק פה את הקלדה. ככה. כן. אני יכול לעזוב? כן. אני מצלם אותך עכשיו, זה וידאו על הפנים שלך. אפשר להגיד שלום למצלמה. איזה יופי, אה? היה שווה לחכות.
כי אנחנו צריכים לבוא לנחיתה, אוקיי? עכשיו, תקשיבי טוב. אנחנו לא רואים נחיתה שם, איפה שמרנו. חשוב מאוד שאנחנו נעמוד. ככה, מטר יותר גבוה משרץ, תמדי. רציתי לעשות את הניסיון. עוד יותר גבוה, שני קדימה, יופי, שווי.